היי, חבר'ה מאשקלון, אני סתיו אלימלך, ואני גאה לשמש המנהל המקצועי של האקדמיה לכדורגל של עיריית אשקלון והחברה העירונית. האקדמיה הוקמה כדי לחזק את החוסן והעצמה של ילדות וילדי אשקלון ולאפשר להם מסלול בטוח להצלחה, אמונה והגשמה עצמית. אני הולך להביא את כל הניסיון המקצועי שלי ישירות לילדי אשקלון, כדי להצמיח פה דור עתיד חזק, בטוח בעצמו, מקצועי ואיכותי, עם המון ביטחון עצמי וערכים. אם אתם אוהבים כדורגל, זה הבית שלכם. מרכז חוסן אשקלון פועל בשיתופי פעולה בעיר. אנחנו מאמינים בחיבור של ספורט לחוסן. אנחנו נלווה את הפרויקט בהקשר של ליווי המאמנים, הצוות המקצועי, ודלת המרכז תהיה פתוחה לסיוע פרטני לכל מי שיצטרך. אני רואה בספורט בכלל ובענף הכדורגל בפרט כמרכיב מרכזי בעיצוב אישיות וארגז כלים לחיים, כגון למידה, התמדה, שמעת עצמית, סדר, ניהול זמנים, תזונה נכונה, אורח חיים בריא, שאיפה להישגים והגשמת חלומות. אקדמיה לכדורגל מהווה מעטפת רחבה ללימוד יסודות אלה מהדקות הראשונות בהם הילד פוגש את קר הדשא. באמצעות האמון המנטלי נחזק את החוסן הפנימי של הילדים. נמצא את היכולת והמסוגלות של כל ילד וילדה ונעצים אותם דרך הספורט. נלמד את הילדים להציב מטרות ולהשיג אותן, להתמודד עם אתגרים, כישלונות ומצבי לחץ, ונחזק את החשיבה החיובית שלהם. חבר'ה, אז למה אתם מחכים? ההרשמה בעיצומה. בואו, מחכים לכם. הצטרפו אלינו.